היי גייז, מה קורה? ותודה שחזרתם לעוד סרטון שלי. היום אני הולכת לדבר על אקנה בעור בוגר. אני סבלתי שנים מאקנה, ממש מאז שהייתי נערה, אפילו לפני, כאילו מגיל 9 בערך זה התחיל. אצלי היה מה שנקרא persistent adult acne, זאת אומרת שישר מתוך זה שהייתי נערה, זה המשיך עם אקנה גם בשלב הבוגר של החיים שלי. מעבר לזה שכבר לא הייתי בת 18, האקנה פשוט לא נעלם. אני הגעתי למצב שבגיל 23-24 לקחתי רקוטן, וגם זה לא העלים לי את האקנה. לי יש הרבה ניסיון, סוף סוף כמו שאתם רואים, אני ללא אקנה בכלל, היום אני באמת במקום מאוד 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 שלם עם האור שלי, חוץ מכאילו פיגמנטציה וכל מיני דברים אחרים, אבל מי שאולי לא עוקב אחריי באופן קבוע, במהלך חודש יולי עשיתי בעצם אתגר עם עצמי חודש שלם ללא איפור. בגלל שסבלתי מאקנה כל החיים, היה לי חוסר ביטחון עצמי והרגשתי שאני לא יכולה לצאת מהבית בלי איפור. אז סוף סוף שהתפטרתי מהאקנה, רציתי להוכיח לעצמי שאת השלב הזה בחיים שלי השארתי מאחור, ושהיום אני מרגישה יותר טוב לצאת מהבית בלי איפור. אם אתם רוצים לשמוע על איך זה בעצם עבר, הסרטון הבא שהולך להיות בערוץ שלי, שיעלה ממש בימים הקרובים, יהיה על זה. אני הולכת לעשות אשלי חופרת ומתאפרת עם כל המוצרים שלא יצא לי לנסות בחודש האחרון ששלחו לי, ואני ממש מתרגשת לנסות אותם, אבל אני אעשה את זה תוך כדי שאני אספר לכם על איך עבר עליי בעצם החודש. אז תוודאו שאתם רשומים לערוץ שלי, ושאתם הפעלתם את הפעמון, והרבה אנשים אמרו לי שהם הבינו למה כשהם הפעילו את הפעמון עדיין הם לא קיבלו התראות. אתם חייבים לוודא בטלפון שלכם שאפשרתם ליוטיוב לשלוח לכם התראות, זאת אומרת notifications turned on בטלפון, כדי שתוכלו לקבל את ההתראות, כדי שלא תפספסו שום סרטון ותוכלו לראות את הסרטון שאני מספרת לכם על החוויה הזאת. אז מה זה בעצם אקנה בעור בוגר? אז אקנה בעור בוגר זה פשוט אומר פיצונים מעבר לשלב של ההתבגרות. אקנה בגיל הצעיר יכול לקרות בעיקר בגלל השינויים ההורמונליים, כמובן שכל מיני דברים אחרים משפיעים על זה, כמו צד תזונה, תנאים, ניקיון של הפנים וכאלה, סטרס, מצב נפשי, זאת אומרת אלה דברים שיכולים להשפיע, אבל בעיקר זה קורה בשלב ההתבגרות בגלל השינויים הקיצוניים בהורמונים. עכשיו כשאנחנו יוצאים מגיל ההתבגרות, זאת אומרת כבר בשנות ה-20 שלנו, יש הרבה מאיתנו שהאקנה פשוט לא עובר וממשיך איתנו לחיי הבגרות, זה מה שקרה אצלי. אבל אקנה בעור בוגר יכול פשוט להופיע גם לאלה שלא סבלו מאקנה כשהם היו צעירות. לפעמים נשים חוות איזשהו שינוי הורמונלי בגיל 30, בגיל 40, בגיל 50. אצל נשים אנחנו רואים שאקנה בעור בוגר הרבה יותר נפוץ היום מפעם, כי הסביבה של החיים שלנו היום והסגנון חיים שלנו היום, יותר נכון, הוא הרבה יותר תובעני, ויש עלינו נשים הרבה יותר סטרס. גם רואים שאקנה בעור בוגר הרבה יותר נפוץ אצל נשים. כמובן שגם יש בזה גנטיקה שמשפיעה, גם כל סגנון החיים, זאת אומרת תזונה, ואם אני עושה ספורט וכל הדברים האלה, אבל בעיקר אצל בוגרות זה שינויים הורמונליים וסטרס. אז אם עכשיו נעשה השוואה בין אקנה בגיל ההתבגרות ואקנה בגיל הבוגר יותר, אז בגיל ההתבגרות, כמו שאמרנו, זה מופיע אצל בנים ובנות די באופן שווה. כשאנחנו בוגרות יותר זה יותר נפוץ אצל נשים, בגיל הבוגר יותר זה הרבה יותר מושפע באמת מסטרס והורמונים, כמו שאמרנו בגיל ההתבגרות זה בעיקר הורמונים. אצל בני נוער אפשר לראות הרבה שחורים בעור, הרבה שמנוניות בעור והרבה פיצונים קטנים, ובדרך כלל כשזה מופיע שאנחנו בוגרות יותר הוא הרבה יותר קשה לטיפול, כי הם הרבה יותר מוגלתיים ולאו דווקא המון שחורים בפנים. גם העור לא צריך להיות כל כך שמנוני כמו בגיל התבגרות, זה אין קשר. וכשאנחנו צעירים אנחנו יכולים לראות פיצונים בגדול בכל הפנים, גם על הגב, לפעמים גם על הישבן, על החזה. עור בוגר יותר או אצל אקנה בוגרות יותר, בדרך כלל זה רק בפנים ובעיקר באזורים ההורמונליים, שזה סביב הפה והלסת. האזור הזה של הלסת הוא גם מאוד מאוד מושפע מסטרס. זה לאו דווקא בכל האזור עתי. נגיד גם אני היום שאני בהיריון, אני לא יודעת אם תצליחו לראות, אבל נגיד באמת האזור של המצח שלי הוא נקי לגמרי,
האף שלי נקי לגמרי, ואם יש לי התפרצות של פיצונים, כמו שהיה לי בתחילת ההיריון, זה באמת סביב הפה ובאזור הזה של הצוואר והלסת. הולך להכניס עכשיו כמה תמונות שלי מהעבר, כדי שתבינו קצת על מה אני עברתי. התמונות שאני הולכת להראות לכם עכשיו הן התמונות היחידות שהצלחתי למצוא, שבאמת רואים את הפיצונים, כי מרוב חוסר ביטחון אני פשוט לא שמרתי תמונות שממש מצב האור הפנים שלי היה נורא נורא בולט, או שהרגשתי שהמצב האור היה טוב דווקא בתמונות האלה. אז התמונות שאני מראה לכם עכשיו, אלה כאילו, זה המקרה הטוב. ושוב, כאן אני כבר הייתי בשלב בוגר, זה השלב שכבר עליתי לארץ, כבר הייתי בת 21, 2, 3, 4 כאן, כבר יצאתי עם עידן, זה לגמרי לא אותה אקנה, אותו אקנה שהיה לי בתור נערה. בתור נערה באמת זה פשוט היה פרצוף פיצה. ובתור בוגרת יותר סבלתי מסוג אחר לגמרי של פיצונים. עכשיו בדיעבד אני מבינה את זה כשאני משווה ואני מסתכלת על תמונות, אבל באותו תקופה פשוט אקנה זה אקנה ומבאס זה מבאס. והיום כשאני מסתכלת על התמונות אפשר לראות שבאמת בעיקר זה היה באזור התחתון של הפנים. המון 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 אדמומיות, אור סופר מגורה, סופר מיובש, לא טופל כמו שצריך, וגם בימים הטובים שהרגשתי שלא כל כך רואים לי פיצונים, אז עדיין היה לי את הצלקות ואת הפיגמנטציה. ופיגמנטציה זה משהו שמאוד מאוד מאפיין אקנה בגיל בוגר יותר. כשאנחנו נערות ויש לנו אקנה, או נערים, ויש לנו אקנה, אז ההתחדשות של התאים באור הם הרבה יותר מהירים, ולכן גם הצלקות והפיגמנטציה זה משהו שעובר הרבה יותר מהר ובקלות. כשאנחנו נכנסים לשלב יותר מתקדם בחיים, אם זה שנות ה-20, 30, 40, 50, הרבה יותר קשה להילחם דווקא באקנה שמגיע כתוצאה מהדלקת שהיה באור. קוראים לזה post-inflammatory pigmentation, שזה בעצם פיגמנטציה כתוצאה מהדלקת שנוצר באור. אז מה אנחנו יודעים היום לגבי טיפול באקנה כולו לעומת הזמן שאני הייתי נערה? כשאני הייתי נערה אנחנו חשבנו, כשאני אומרת אנחנו, זה בגדול מה שהרופאי אור שלי דיברו, מה שהקוסמטיקאיות שלי אז דיברו, כולם דיברו על זה שבעצם צריך לייבש, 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 לייבש את הפיצונים, לייבש את השמנוניות. והיום אנחנו מבינים שזה לאו דווקא הדרך הכי טובה לטפל באקנה, במיוחד אם אנחנו כבר נכנסנו לשלב של החיים הבוגרים שלנו, כי לייבש ולייבש ולייבש גם עושה הזדקנות והזדקנות והזדקנות. ואם יש לנו פיצונים בגיל 30, אנחנו בעצם רוצים גם לטפל בפיצונים, אבל אנחנו גם רוצים לעשות לחות לאור והתחדשות לתאים וניקיון של התאים, ואנחנו רוצים גם לגן על התאים מכל הנזק הסביבתי. זאת אומרת, אם אני מגדירה את זה עכשיו לבוגרות, אני בגישה שלי היום חושבת שאין הבדל גם בין נערות ובין בוגרות בקטע הזה. זאת אומרת, אני מאוד לא בגישה של צריך לייבש פיצונים, אלא לטפל בפיצונים בצורה אחרת. אז כדי לטפל באקנה כמו שצריך, כמובן שצריך קודם כל להבין מה זה אקנה. אז בואו נעשה סקירה זריזה ממש על מה זה אקנה כדי שנוכל אחר כך לדבר על טיפול. אז בעצם יש לנו את סקיק השערה, שזה בעצם בתוך הנוגבובית. בחלק התחתון של סקיק השערה יש לנו בעצם את בלוטות החלב. כל מקום איפה שיש בגוף בלוטות חלב זה בעצם אזור שיכול לקבל אקנה או פיצונים. איפה שאין בלוטות חלב זה לא יכול לקרות. מה שבעצם קורה באור שלנו בשלב תקין או בריא זה שכל הזמן יש חילוף של תאים. תאים מתים, מתנתקים ועפים מהאור שלנו, ובערך פעם בחודש יש התחדשות של כל התאים האלה. מה קורה כשיש לנו אובר פעילות של בלוטות החלב, ובעצם יש לנו אור שהוא שמנוני מדי, ובלוטות החלב בעצם מייצרים יותר מדי שמנוניות? אז השמנוניות הזאת היא בעצם דביקה, היא בעצם תופסת את כל התאים המתים האלה, ועושה סתימה של הנגבובית. ובעצם החיידק שקוראים לו P-Acnes, שזה חיידק שנמצא באור של כמעט כולם, ובאור שלנו יש חיידקים טובים וחיידקים פחות טובים, אז P-Acnes הוא אחד מהפחות טובים, אני אקרא לו ככה, הוא בעצם מתחיל לפעול בעצם רק כשהנגבובית סתומה, וכשאין לו חמצן, יחד עם השילוב, עם התאים המתים והבלוטות החלב, נהיה שם הכל דביק וחיידקי, אני עושה את זה מאוד מאוד פשוט, אבל בגדול הכל כזה מתבשל מתבשל, ואז בעצם החיידקים יכולים לצמוח ולפרוח ולהתנהל, ואז בעצם נוצר המוגלה, והמוגלה קורית מתחת לפני האור, ולאט לאט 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 עולה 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 עולה, ובעצם כשאנחנו רואים את הנקודה
הלבנה הזאת בתוך חצ'קון זה בעצם המוגלה. כל זה נוצר שם מלמטה, בגלל שיש גם את החיידק של הפיאקנס, וגם השמנוניות יתר, וגם התאים המתים, שהכל נהיה שם מין דביק כזה ממגיל, ונהיה שם מוגלה. פעם הטיפול באקנה היה מאוד סביב היבוש, סביב היבוש של השמנוניות ושל בלוטות החלב. נגיד לצורך העניין הכדור שאני לקחתי רקוטן, הוא עובד על זה, על יבוש, ולכן יש המון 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 תופעות לוואי של יובש בשפתיים והכל מרגיש כזה יבש ומתקלף. היום הגישה של רוב האנשים וגם בהחלט הגישה שלי זה שבמקום לייבש את בלוטות החלב, פשוט צריך לוודא שהנגבוביות לא נסתמות עם תאים מתים ועם לכלוך, וככה החיידק הפיאקנס לא יכול לחגוג שם למטה, ובעצם לא יהיו שם דלקות וכל ה... כן, כל מה שאנחנו לא רוצים שיקרה. אז דיברנו על האקנה עצמו, בואו נדבר רגע על הפיגמנטציה שנוצרת כתוצאה מהאקנה. אז יש מנגנון בגוף שלנו, יש בתוך האור שלנו משהו שקוראים לזה מלנוציטים, הם מקבלים איזושהי פקודה כשיש מוגלה או פציעה באור, להפעיל את היצור של המלנין. בעצם הגוף שלנו מתחיל לייצר מלנין, איפה שהיה הדלקת, זה מין סוג של מנגנון הגנה עצמית של האור שלנו, ולכן איפה שהיה דלקת, כמו פיצון, יהיה לנו אחר כך תמיד פיגמנטציה. לפעמים זה קשה יותר, לפעמים זה כמעט ולא נראה בעין. אבל מה שכן, קשה מאוד, כמו שאמרתי, להתפטר מהפיגמנטציה כשאנחנו קצת יותר בוגרות, כי התחלופה של התאים גם יותר איטית. וגם מכל מיני סיבות אחרות, שזה יכול להיות גם הורמונלי וחשיפה לשמש וסטרס וכל מיני סיבות אחרות, ככל שאנחנו גם מתבגרות, הגוף שלנו מייצר ויותר ויותר מלנין, ויש לנו יותר נטייה בכלל לפיגמנטציה. מאוד חשוב להפריד בין פיגמנטציה לצלקות. הרבה פעמים יש כזה בלבול ואנשים אומרים פיגמנטציה זה צלקות בקיצור, אני רוצה שיהיה מאוד מאוד ברור, פיגמנטציה זה השינוי בגוון של האור, ולכן הרבה פעמים נגיד שיש בואו ננסה למצוא אצלי אפילו פה, אתם רואים כאילו את האדמומיות, אז נגיד היה פה פיצון, נשאר לי כזה אדום איפה שהיה לי את הפיצון הרבה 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 זמן, זה בעצם פיגמנטציה. בצדדים של הפנים שלי, איפה שיש מין חורים כאלה, והמרקם פשוט לא טוב באור, אלה צלקות. זה ממש כמו מכתשים שיש לי בצדדים של הפנים. אלה צלקות שנשארו לי מהאקנה שלא טיפלתי בהם כמו שצריך, וכמעט, כמעט ואין מה לעשות נגד צלקות. יש כל מיני טיפולים בלייזר וכאלה, אני יכולה להגיד לכם שניסיתי, שום דבר לא באמת עבד עליי, אבל בפיגמנטציה יש מלא מה שאפשר לעשות. טיפול בפיגמנטציה אצל בוגרות, כמו שאמרנו, צריך להיות מעט שונה מהטיפול אצל הצעירות. אנחנו צריכים לשים גם דגש על כל הדברים האחרים שאנחנו רוצים לשים עליהם דגש, כשאנחנו בעצם מתבגרות. אם זה כמטוטים, אם זה שמירה על לחות, אם זה הגנה על השכבות העליונות של האור. בעצם אנחנו רוצים לעשות יותר פעולות ממה שאנחנו רצינו לעשות כשהיינו צעירות. כשהיינו צעירות והייתי בת 15, בגדול רק עניין אותי לטפל באקנה. אבל היום שאני כבר בת 33, אם יהיו לי פיצונים וכולי, אני רוצה לטפל בהם, אבל עדיין נמשיך לעשות את כל שגרת האנטי-אייג'ינג שכל כך חשובה לי. אז בדיוק בשביל זה דרמלוג'יקה, שגילוי נאות, אני הפרזנטורית של דרמלוג'יקה ישראל, ולכן אני שמחה גם להציג לכם את המוצרים האלה. דרמלוג'יקה השיקה מוצרים בסדרה ה-Active Clearing, שאחד זה ה-Age Bright Clearing Serum, והשני זה ה-Age Bright Spot Fader. עכשיו אני אסביר לכם קצת על המרכיבים שיש בתוכם, ואתם תבינו למה זה עובד בדיוק על העיקרון שאני דיברתי עליו ושנים מדברת עליו. אז אחד המרכיבים שאני ממליצה לטיפול באקנה, בין אם את בוגרת או צעירה, זה חומצה סליצילית. אם את איתי הרבה זמן, את יודעת שאני שנים אומרת חומצה סליצילית, חומצה סליצילית, חומצה סליצילית. למה? כי חומצה סליצילית בעצם מה שהיא עושה, היא יודעת לחדור דרך כל השמנוניות והתאים המתים, לחדור לתוך הנגבובית ובעצם לנקות אותה מבפנים. היא עושה פעולה של פילינג, לא פילינג גרגרים, אלא זה מרכיב שעושה פילינג מבתוך האור, שזה הפילינג שאני אוהבת, וזה בעצם הפילינג היחיד שמצליח לחדור שכבות של תאים מתים יחד עם ערבוב של הבלוטות החלב, מה שאמרתי לכם, שנהיה מאוד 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 דביק. קשה מאוד להרבה מרכיבים לחדור את הדבר הזה, וחומצה סליצילית זה הדבר היעיל ביותר שיודע לעשות את זה, וממש לנקות את הנגבובית
הנגבובית מבפנים. וכמו שאמרתי, ברגע שהאזור הזה של הנגבובית זה נקי והאוויר נכנס לשם, הפי אקנס לא יכול בעצם לפעול והחיידקים לא מייצרים לנו את המוגלה. ולכן אני, תמיד שואלים אותי, איך התפטרת מהאקנס שלך? שני מרכיבים ששינו לי את החיים, אחד זה חומצה סליצילית והשנייה זה חומצה אזלאית, ושני אלה באמת וואו, פשוט שינו לי את החיים. אז בעצם בסרום הזה יש חומצה סליצילית, ולכן חשוב לי לשים פה כוכבית ולהגיד אסור להשתמש במוצרים האלה בהיריון, ולכן אני אישית לא ניסיתי אותם עדיין, כי הם השיקו אותם ממש בשבועות האחרונים כאן בישראל, אז לא ניסיתי אותם, אבל מהמרכיבים אני כן יכולה להגיד לכם שאני עומדת לגמרי מאחורי כל מה שנמצא כאן. אז בסרום הזה יש את החומצה סליצילית, יש מה שנקרא Age Bright Complex, שזה קומפלקס של מרכיבים שדרמולוג'יקה משתמש בהם לאור שנראה נקי יותר, קורן יותר וטוב יותר, ויש קומפלקס חדש שבעצם איזה פטנט של דרמולוג'יקה וקוראים לזה ה-TT קומפלקס, וזה בעצם שילוב של תימין שידוע שנעדר לאיזון ואנטי-אוקסידנט ומנקה את הנגבוביות וכולי, וגם פיין בארק אקסטרקט, שזה אגב אותו מרכיב שיש בתוספי תזונה שאני מוכרת באתר שלי. אז הפיין בארק אקסטרקט, שדיברתי על זה מלא בסרטונים אחרים בהקשר של התוספי תזונה, יחד עם התימין, בעצם זה ה-TT קומפלקס, ובנוסף לזה יש כאן ניאסינמייד. ניאסינמייד זה בעצם ויטמין B3, ויש פה גם white mushroom extract, white שיטאקה משרום, יותר נכון להגיד, פטריית שיטאקה לבנה, שבעצם השילוב של שני אלה מאוד מאוד מעכבים את היצור החדש של המלנין, ולכן הסרום הזה מצוין לטיפול באקנה אצל בוגרות בשילוב עם העברה והעלמה של הפיגמנטציה לאורך זמן. אולי חשוב שאני אדייק, בעצם הניאסינמייד זה זה שמונע את ההתפשטות של המלנין, והשיטאקה משרום זה בעצם מעכב את התהליך של ייצור מלנין מחדש. אז השילוב של שניהם נהדר להעברת הפיגמנטציה. אז זה סרום שמומלץ לשים אותו בוקר וערב, לא פעם ב, ולא רק בבוקר ולא רק בערב, כי אם את באמת סובלת, תשתמשי בזה בוקר וערב כדי באמת לראות את השינוי. אז את הסרום אני באמת ממליצה לכל מי שסובלת מדי פעם, אם זה הורמונלי, נגיד אם זה קשור למחזור, אם זה תקופות שזה בא והולך בהתאמה לסטרס, זה סרום שלגמרי הייתי משלבת לתוך שגרת הטיפוח. המוצר השני שקוראים לו ה-Age Bright Spot Fader, זה טיפול הרבה יותר נקודתי, הרבה יותר אינטנסיבי למי שבאמת יש לה את ההתפרצויות הבולטות והיא רוצה ממש לטפל בהם, ובעיקר בהלמה של הצלקות שנשארות אחרי. אז בעצם בטיפול הנקודתי כמובן שיש גם חומצה סליצילית, גם את הניאסינמייד וגם הקסול רסורקינול, שאני מקווה שאני אומרת את זה נכון, שזה בעצם עוד יותר חזק ומרוכז, זה עוד יותר מרוכז כדי לעכב את התהליך של המלנין, וכמובן גם את ה-Age Bright Complex לכל הדברים שצריך להשלים בשגרת הטיפוח שלנו. זה מוצר ששמים ברגע שמתחילים לראות את פיצון פעמיים ביום, וברגע שהפיצון עובר והסימן של הפיגמנטציה עובר, להפסיק להניח אותו. כמו שאמרתי, זה רק טיפולי נקודתי. הסרום לכל הפנים, איפה שיש לכם התפרצויות, או עם כל הפנים, או אם אתם רוצים רק באזור הזה, אני אומרת אפשר כבר כל הפנים. עוד כמה דגשים בסדרה הזו של Active Clearing, יש עוד כל מיני מוצרים כמו ניקוי, כמו Overnight Clearing Gel, שזה בעצם טיפול להעלמת פיצונים וכולי, אבל שימו לב שבאוברנייט קלירינג ג'ל אין את המרכיבים שעוזרים נקודתית לפיגמנטציה גם. אם כן, יש עוד מוצר שהייתי רוצה להמליץ לכם בסרטון הזה, בלי קשר לשניים שעכשיו הראיתי לכם, זה גם ה-Clearing Defense SPF 30 Mattifying Moisturizer. בדרך כלל נשים שהן סובלות מפיצונים ויש להן שמנוניות בעור, רוצות בעצם מראה מט בפנים, ולכן הן מוותרות על קרם לחוט, וזה מה שנקרא קטסטרופה. אמרתי לכם את זה אינספור פעמים. צריך להיות מאוזן ולקבל את הלחות על מנת שיוכל בעצם לספוג לתוכו את המוצרים האלה. אז אם האור שלנו מיובש לגמרי ואנחנו שמים את הדברים האלה מעל החבל, הוא לא באמת יחדור ולא באמת נקבל את האפקט המקסימלי. כדי לקבל את האפקט המקסימלי מאוד מאוד חשוב שיהיה לנו
כמות של לחות תקינה באור, ושהאור שלנו יהיה מאוזן. אז אם יש לך פיצונים, בבקשה, אל תעשי את אותה טעות שאני עשיתי שנים, ותזניחי את קרם הלחות. פשוט תבחרי קרם לחות שהוא בעצם עם גימור מט, ואז לא יהיה לך את העניין הזה של, אבל אני שמנונית וכו' וכו'. וכמובן שהקרם הגנה הזה משלב לתוכו את ההגנה מהשמש, SPF 30, מגן גם UVA וגם UVB, ולכן אני רוצה להמליץ לכם על זה יחד עם שני המוצרים שעכשיו דיברתי. עכשיו אני יודעת שאני הולכת לקבל הרבה שאלות מהצעירות יותר שצופות. אז אני רוצה להגיד קודם כל לצעירות שצופות בי, יש סדרה בדרמולוג'יקה שקוראים לזה Clear Start, שזה מיועד לנערות, אבל אם את מרגישה שניסית הכל, גם את ה-Clear Start, כדורים של אנטיביוטיקה שהרופא נתן, ואולי רק קוטן, או ניסית הכל, דיקור סיני ורפואה הומופתית, ואת מרגישה שניסית הכל, ועדיין את נשארת עם אותם צלקות, עם אותם פיגמנטציה, בבקשה, אל תשללי גם את לנסות את המוצרים האלה. לו הסדרה הזו היא מיועדת לאדולט אקנה, אחרי שחקרתי את המוצרים ואת המרכיבים שבתוכם, אני לא רואה שום סיבה שנערה לא תתאהב במוצרים האלו גם. רק בבקשה לא להתייאש, כי הטיפול באקנה וטיפול בפיגמנטציה, שניהם זה טיפול שזה לא נעלם ברגע. יכול להיות שתצטרכי להשקיע 3-4-5 חודשים בטיפול עד שבאמת הכל ייעלם. אני משוכנעת אבל שתוך חודש או 6 שבועות את תתחילי לראות את השיפור, וכמובן שיחד עם זאת זה יעלה לך את הביטחון העצמי, אני בטוחה. וכמו שאמרתי באינסטגרם שלי לפני שבוע, פשוט למדתי ש... לא צריך לסבול, לא צריך לסבול, ואפשר להגיע להשקה בלי איפור ולהרגיש סבבה, למרות שאני עדיין הייתי מעדיפה להיות עם איפור בהשקה, אבל איזה כיף, אני לא מרגישה שאני נלחמת באקנה. לאלה שבהיריון, בגלל שאמרתי שהמוצרים האלה באמת לא מיועדים להיריון, שימו את זה רגע on hold. גם אל תשכחו שבמהלך ההיריון את הורמונלית, יכול להיות שזה יתאזן מעצמו אחרי שזה ייגמר. אז אני מקווה מאוד שהסרטון הזה עזר לכם. אם יש לכם עוד שאלות בנושא, תרגישו חופשי לכתוב לי אותם למטה כאן בתגובות, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys. Bye.